היום יום ראשון, ב' במרחשוון, השלישי ל-11-24 למניינם, כותרות החדשות. לשכת נתניהו מגיבה לסערה הביטחונית המפוברקת. לוחמי השייטת חטפו בחיר בכוח הימי של חיזבאללה. תומך באויב המדינה, תלונה נגד עמוס שוקן. המועמד לראשות ניו יורק, אנטישמים בדם שלנו. יום ראשון בשבוע, שיעור שלום לכם, שבוע טוב. לשכתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו מגיבה רשמית לפרשייה הביטחונית שמסירה את התקשורת. כזכור, ביום שישי האחרון התיר בית המשפט לפרסם כי במסגרת החקירה נעצרו מספר חשודים. מדובר בחקירה שעדיין לא כל פרטיה הותרו לפרסום. במרכזה, חשד להדלפת מסמכים מסווגים שלטענת הפרסומים פגעו במטרות המלחמה. לפי הדיווחים בתקשורת, אחד העצורים הוא אדם שעבד בלשכת ראש הממשלה, אך לא עבר את בדיקות הסיווג הביטחוניות של השבק. בלשכת נתניהו הבהירו כבר אמש וטענו כי עלה לא עבד בלשכה. אותו אדם, לפי מה שהותר לפרסם, נחשף לפי החשד למידע ולמסמכים חסויים. חלקם הפוסקים ביחיא סינואר והדליף אותם לתקשורת הזרה. באופוזיציה ובתקשורת השמאל האשימו את נתניהו כי הדלפת המסמך פגעה במגעים להביא לעסקת חטופים. המסמך שפורסם כלל לא הגיע ללשכת ראש הממשלה מאמן, וראש הממשלה למד עליו מהתקשורת. כך נמסר הערב מלשכת נתניהו. האדם המדובר מעולם לא השתתף בדיונים ביטחוניים, לא נחשף או קיבל מידע מסווג, וגם לא לקח חלק בביקורים סודיים. עוד הוסיפו, ובכלל מגוחך לומר שפרסום כתבה אוהדת לישראל בעיתון גרמני, שבו פורסם מסמך שכמותו פורסמו קודם לכן באישור ובסמכות, גרם נזק כלשהו למסע ומתן לשחרור החטופים או לביטחון ישראל. אתמול הותיר צהל לפרסום כי כוח שייטת 13 חטף בכיר בחיזבאללה מעומק לבנון. לפי הדיווחים, הכוח נחת מהים בעומק 140 קילומטר בשטח לבנון ולקט בכיר בכוח הימי של חיזבאללה. הפעולה הישראלית הדרמטית תוכננה כבר תקופה ארוכה, ובישראל המתינו לזמן הנכון להוציא אותה לפועל. גורמי המודיעין עקבו אחר המחבל במשך תקופה, כך דווח דרון קדוש בגלי צהל. הביצוע של שייטת 13 היה מושלם והסתיים ללא כל התנגדות וללא תקלות או קרב מול מחבלים. החוקרים מיחידה 504 של אמן, שפעלו בשטח לצד לוחמי שייטת 13, פעלו בלבוש אזרחי. החוקרים ביצעו במקום תחקור ראשוני בשטח לפעיל חיזבאללה שנלכד, כדי לוודא שהוא האיש הנכון. בצהל לא תכננו לקחת אחריות על הפעולה, אך לאחר שהיא נחשפה בכלי התקשורת בלבנון, הוחלט בצהל ליטול אחריות. גורמי הביטחון אומרים, נערכנו למצב שבו הפעולה תיחשף, ידענו שסבירות גבוהה למצלמות באזור שיצלמו את הפעילות, זה לא מנע את הפעולה. גורמי הביטחון אומרים לצד זאת כי בניגוד למה שניסו לצייר בלבנון, העצור הוא פעיל מרכזי בחיזבאללה ואדם שעסק בטרור באופן מלא, ובהחלט אינו אזרח לבנוני תמים. סערה בעקבות התבטאותו החריפה של מוציא לאור עיתון הארץ עמוס שוקן נגד חיילי צה"ל. בערוץ 14 נחשף כי בדברים שנעשה בוועידת הארץ בלונדון, כינה שוקן את מחבלי החמאס לוחמי חופש ותקף את הממשלה. הממשלה מתעלמת מהמחירים בשני הצדדים של ההגנה על ההתנחלות ונלחמת בלוחמי החופש הפלסטינים שהיא מכנה טרוריסטים. לישראל יש ממשלה שמתנגדת למדינה פלסטינית, משום זה ממשלת נתניהו רוצה להמשיך לעודד התיישבות לא חוקית בשטחים שיועדו למדינה פלסטינית. לא אכפת לה להפעיל משטר אפליה אכזרי על העם הפלסטיני. פורום בוחרים בחיים הגיש תלונה במשטרה נגד שוקן בטענה כי התבטויותיו מהוות הסתה או פגיעה במדינת ישראל ובכוחות הביטחון. כשהוא מכנה את המחבלים לוחמי חופש ומכפיש את חיילי צה"ל, שוקן למעשה מעודד ותומך באויבי המדינה. אלו דברים חמורים שיש להוקיע ולהגיב עליהם בחומרה. בעקבות דבריו של שוקן, הורה משרד התפוצות להפסיק כל התקשרות עם הארץ, בטענה שפעולות העיתון חותרות תחת מאבקי המשרד למניעת דלגיטימציה למדינת ישראל. מדאיג לגלות כי גוף ישראלי לכאורה פועל מבפנים כנגד המדינה באמצעות אמירות קיצוניות וחסרות בסיס, נכתב במכתב מיוחד שנשלח למנהל אגף הדוברות והפרסום של המשרד. המשרד לא יעמוד מנגד מול פגיעה בחיילי צה"ל ובאמצעי המדינה להגן על אזרחיה. להנחיה הזו הצטרפו כל משרדי הממשלה, כל משרד ראש הממשלה, מלבד משרד הביטחון, שעדיין ממשיך לשתף פעולה עם העיתון.
המועמד לראשות עיריית ניו יורק מטעם המפלגה הרפובליקנית אמר בראיון לכאן חדשות במהלך עצרת תמיכה בנשיא לשעבר דונלד טראמפ כי האנטישמיות היא דבר שטבוע בגויים. אני אומר ליהודים כל הזמן, אני גוי, זה בדם שלנו, אנחנו צריכים להתעורר ולהבין שאנחנו תמיד מאשימים את היהודים, לא משנה מה קורה ולא משנה אילו הסכמי שלום תעשו, תמיד ישנאו אתכם. כך זה באמריקה וכך זה במקומות אחרים. גם אני צריך להחזיק עצמי מדי פעם, ויש לי שני ילדים יהודים, סיכם המועמד לראשות עיריית ניו יורק. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה, נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. נתראה מרצה השם מחר, כאן, באותו מקום ובאותה השעה.